כיכר אדומה. היו הייתה פעם, בצ'ילה הרחוקה, ילדה חמודה עם טלטלי שירלי טמפל, בשם כיכר אדומה. יום אחד, אמא באה ונתנה לה סלסלה מלאה בדפים ואמרה לה, כיכר אדומה, הביא את הדפים האלה לבית הדפוס של אבא. אבל היזהרי, אל תסטי מהשביל ואל תתחתני עם יקה. יצאה כיכר אדומה לדרכה, ולפתע פגשה בבחור צעיר ויפה אופי, עם הרבה תכונות טובות. אמר לה הבחור, ילדה, רוצה לבוא איתי לתנועת הנוער? ענתה לו כיכר אדומה, טוב, אם אתה מתעקש. והיקה התעקש. כעבור מספר שנים הם התחתנו, ועלו ביחד על האונייה שתוביל אותם לארץ המובטחת. אך אבוי, לתדהמתה גילתה כיכר אדומה שהארץ המובטחת היא לא מה שהבטיחו לה. כשהגיעו השניים לקיבוץ דביר, מיד פגשו בחברי הגרעין שאמרו לכיכר אדומה במבטא הונגרי, ברוכה הבאה לקיבוץ דביר, כאן אנחנו מאמינים בהיש שיתוף. אז את תשתפי אותנו בהול הרכוש שלך, ואנחנו נשתף אותך בעבודה. בדמעות פנתה כיכר אדומה אל בעלה, הנער היקה, ואמרה לו, אני לא מבינה, לפני שהגענו לכאן הבטחת לי הרים וגבעות. ענה לה היקה, וקיימתי, הנה לך הרים והנה לך גבעות. ומיד פשטו ממנה את גלימתה האדומה, הלבישו אותה בסרבל והיא התחילה בעבודה. והיא עבדה ועבדה ועבדה וילדה ועבדה וילדה ועבדה. חלפו שנים, לילדים נולדו ילדים, הקיבוץ הופרט, וכיכר סוף סוף יצאה לפנסה ויכלה להמשיך לעבוד. יום אחד ניגש אליה נכדה ושאל אותה, סבתא, למה הידיים שלך כל כך חזקות? כי כל החיים שלי עבדתי כמו חמור, ענתה כיכר. וסבתא, למה האוזניים שלך לא שומעות? כי סבא שלך כל הזמן שומע חדשות. וסבתא, למה העיניים שלך כל כך קטנות? כי דפק את סבתא שלי איזה סיני. מוסר ההשכל של הסיפור הוא, עבודה קשה תמיד מובילה בסוף לעוד עבודה קשה. הסוף.